עשיתם לעצמכם את החיים מאוד מאוד קשים, וזה כמעט בלתי אפשרי. אני לא חושב שזה בלתי אפשרי, קודם כל. אני מסכים שעשינו את החיים קצת יותר קשים, אבל בכדורגל הכל אפשרי. אני חושב שיצרנו הרבה מצבי הפקעה היום. שיחקנו בראש שלבי המשחק כדורגל טוב, כדורגל חיובי. חבל, אנחנו מרגישים פספוס משני מצבים שהם יצרו קצת חוסר ריכוז וקיבלנו שני שערים. מוכזבים מאוד, אבל עדיין מאמינים שהכל אפשרי. התחושה היא אבל שאתה יודע, השבוע עובר במכבי תל אביב, לפחות בממד ההגנתי, אני לא אומרת, משחק הגנה לא משתפר בצורה משמעותית וצריך לשפר דברים כאלה ומהר. מסכים שאנחנו צריכים להשתפר, משחק ההגנה של כל הקבוצה, דברים שדרך אגב עבדנו על חלקם באימונים, בגלל זה אנחנו באמת מוכזבים מהשערים שקיבלנו, כי גם ראינו וידאו, גם עבדנו על זה באימונים, ככה שהאכזבה היא גדולה, אבל אין לנו הרבה זמן, כבר ביום שבת יש לנו משחק חשוב מאוד, וכמובן הגומלין, מבחינתנו זה משימה גדולה. מכיר את איתן טיבי מהנבחרת, שחקתם הרבה ביחד. עם קרלוס זה איזשהו חיבור שהוא חדש. אתה מרגיש שאולי חלק מהשערים שספקתם היום זה בגלל טעויות של חוסר תאום שאפשר היה אולי למנוע עם השערים לנצחה את טיבי? אני לא חושב שזה חוסר תאום. כמובן שאני מכיר את איתן מהנבחרת, אבל אתה יודע, לא תפקידי. דרך אגב, אני חושב שקרלוס נתן משחק טוב. כן, אני מסכים. עוד פעם, ההגנה, אני לא חושב שזה נכון להתייחס לשחקן כזה או אחר. חושב שמשחק ההגנה, עבדנו על דברים, על הגולים שקיבלנו, על המצבים נייחים, על הכדור החוזר, ובגלל זה עוד פעם אנחנו מוכזבים, כי באמת, אתה יודע, כשאתה עובד על משהו וסופג את אותו שער, אז זה מאכזב. כמה לך באופן אישי מאכזב? כי אני מניחה שחלק מזה שחזרת למכבי תל אביב זה גם להגיע לליגת האלופות וזה יהיה קשה מאוד. זה יהיה לא קל, אבל עדיין אנחנו מאמינים שזה אפשרי. פתחנו בצורה טובה מאוד את המשחק, הגענו עדיין למספר גדול של מצבים. גם טל, גם ברק, גם ערן, גם עדן, יצרנו מספר מצבים טובים, ככה שאנחנו יכולים להיות מודדים. לא יהיה קל, אבל בהחלט אפשרי. שאמרת לבד דרבי, לך בתור אחד שגדל במועדון, אני מניחה שזה אחד הדברים שהכי חסרו לך ב-11 השנים שלא הייתם. כן, כמובן, אני יודע את החשיבות של הדרבי לקהל. כל השחקנים יודעים ואנחנו נעלה על מנת לנצח את המשחק.